וואו. האש ממש מעל העיר, מעל הבתים שלנו. תכנסי ללחץ, מה? לא קרה כלום אותי שלי, מה? מי מעלה? חברים, זה פשוט מטורף מה שקורה פה, מטורף. לא להתקרב לאזור רחוב האצ"ל, השריפה הולכת ומתפשטת ויורדת למרגלות ההר. לא להתקרב, אני חוזר. תראו איזה שריפה, אוי ואבוי, כל החורש הטבעי הלך, כמה חבל, מסכנים החיות דבר שיש פה.